נו, אני עושה את המים, תנסי. מסע לעייפה עד האביב רוח סתיו אל הדרכים הביאה הבטחות של ימים טובים עומדים בפתח ויונה תמימה נושאת ענף למזל טוב ושלמים שלבים פני השמיים רוצה לי קודם שאני אוכל להפריט אותך, תראו אותך. אז מה יהיה מירד שלי? סתיו הבהירה מחשבות וזה לא די לה רוח סתיו עשתה שירות יפה רוח סתיו עשתה שירות יפה יפה הנה אנחנו בטיול, לינה וספרן, זמין מיד ודוד על מה? נכון, זה כיף? ומה עוד ספרי? עזרי מאמא שעושה שמיים וארץ אל יתן למות רגליך מה יש לך ביד? תקטיפי קלמנטינה תקטיפי, חזק חזק עוד, הנה עוד ביצה. עוד ביצה. שימי. לא. בסדר. שימי פה. תני לפרה.
הנה, תחזיקי ככה בסכין. ביד אחת. ואבא ייתן לך עוד שעשה? עכשיו יש פה צהוב. המים. מה אתה עושה עם המים? תשימי את יד על אורי. שימי את יד על אורי. חייבת הבלשים. לא, תשימי, נו. חייבת הבלשים. טוב, אז רק עם יד אחת לא להזיז את יד השנייה. הגוזלים שלי עזבו את הכלב, פרסו כפיים ועפו. ורק אני ציפור זקנה נשארתי נקווה שהכל יהיה בסדר. תסתכל אליי, שוהם. תסתכל על המצלמה. אז זה עליך, רק את תשכח, יש נסר בשמיים, ופלך הליבבה. מסכות רעשני, טעים וישירי וריקודי, אבא נריה, תסתכלו על אבא, תסתכלו על אבא. אבא נריה, רגגה קטן. בחודש הראשון, לא, לא, לא. בחודש השני, לא, לא, לא. בחודש השני. הנה החזן שלנו, חזן. הנה החזן. זה החזן. לסדר לו את הטלית הטלית. לחזן. והנה הגננת, גננת תגידי שלום. שלום. ויש שם ילד, איך קוראים לילד שיושב שם? אבא. אבא, טוב. נתחיל? כן. בבקשה. כל בוקר באים אל איתי מבקשים, אך אני אשתה הדרך השם עליתי, הדרך השם עליתי הבאים, השם שפתה השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש תומר, עוד תומר. תפתח את אלעדה. עכשיו נזכר כדורסל. לשמורך מכל רע, לשמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך, ואתה ועד עולם, ואתה ועד עולם. עלי שלכת נושרים לאט, ורוח ערב לוחש בלט, לך נערה זו מנגינה של סתיו. שקיעה חולמת באור זהב, את נושקת לערב סתיו, זאת מנגינה שעצב בה של סתיו. יש
יש ניגון שעולה מן הסתיו ומרעיד מיתרי הזהב של חלום שנשכח וישוב ויפרח מחדש. בשמי הערב כוכב נולד, שולח חרש אלייך בת, נצנות של פז שיש בו רז של סתיו. ואת פוסעת בתוך הסתיו, ואת חולמת על האחד שרק אותה יאהב. יש ניגון שעולה מן הסתיו ומרעיד מיתרי הזהב של חלום שנשכח וישוב ויפרח מחדש. וישוב ויפרח מחדש.